בוקר טוב אהובים ואהובות שלי, בוקר מבורך, כמעט צהריים טובים, כמעט עוד לא. מה שלומכם? איך אתם מרגישים? תכף אנחנו נתחיל, נחכה שכולם יתחברו והם יעלו ואנחנו נתחיל את השידור שלנו. עוד כמה שניות שיתחברו אנשים ונתחיל. אז אני יודעת שאני במקום הנכון. אני יודעת שאני במקום הנכון. הנה מתחילים להתחבר אנשים. מעולה. מעולה. ונתחיל. איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף לנו. בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר בוקר אור. השמש זורחת. תקופה לא פשוטה, תקופה מאתגרת. תקופה שהיא קשוחה, אבל אנחנו חזקים, אנחנו מסוגלים לעבור את זה, כמו שאנחנו נעבור כל דבר. אז אני רוצה לומר תודה אישית לכל אחד ואחת. אני לא רואה את התגובות. עכשיו אני התחלתי לראות תגובות. בוקר טוב, עופרה לי. אני רוצה לומר תודה ענקית לכל אחד ואחת מכן ששלחו לי הודעות בוואטסאפ, במסנג'ר, בטלפון, וכל האנרגיה ששלחתם לי. בוקר טוב דינה לב, וליאורי אהובי, בוקר אור, בוקר טוב, ואילנה יקרה שלי. אז אני רוצה לומר לכם תודה. אתם לא מבינים כמה כוח זה נותן לי, כי לעבור 30 הקרנות ו200 שעות כימו, זה לא רק נפטרים מגושים או מגרועות של סרטן. הטיפולים האלה הם מאוד אגרסיביים לגוף, והמתנה שאני קיבלתי במרכאות זה הפיברומיאלגיה המאוד קשה, וכנראה שעל זה מתלבשת אחותה היקרה שזה דלקת פרקים. אז זה היה הימים הקשים שלי, שלא יכולתי פשוט לקום ולעשות שידור, הייתי צריכה קצת לנוח. בוקר טוב אביבה, אהלן, אהלן, וזיווה לבוקר טוב, אני בטוב, היום אני בטוב, היום אני בטוב. אחותי רוניתי, אהובה שלי, בוקר טוב, ושלום חבר יקר, איזה כיף שאתה פה, איזה כיף. עוד כמה דקות שכולם יעלו ואנחנו מתחילים. אז זהו, אז עכשיו אני בטוב ואני רוצה שזה יישאר ככה טוב. בוקר טוב נטלי אהובה, בוקר אור. נכון, הייתי חסרה, גם אתם הייתם חסרים לי. ורונית אהובה, חזרתי לפעולה, כן, חזרתי לפעולה. חזרתי לפעולה בהחלט. בהחלט. אז ככה, אם אתם זוכרים בשידור הקודם, אני חושבת שזה היה בשידור הקודם, שאתם ואני דיברנו, תודה רבה שלום איש יקר, תודה רבה, אמן על כולנו בשורות טובות, אמן על כל עם ישראל. בשידור הקודם דיברנו ואמרנו שבעצם מ-15 ליולי מתחילים איזושהי אנרגיות של מלחמה וחיכוכים וחוסר הסכמות, ובעיקר חיכוכים על אגו, מי יותר חזק או מי צודק וכדומה. אתה צודק, ליאורי, לשתף, לשתף, לשתף. בוקר טוב רעות, ופטריסיה, בוקר טוב. או ליאורי אומר לי פה לשתף, אין לי את המושג הזה לשתף. מי שרוצה לשתף, more than welcome. אז אנחנו בעצם אמרנו שהאנרגיות הקשות האלה מתחילים בעצם מאמצע יולי, בעצם פחות או יותר עד סוף אוגוסט. איזה כיף, תמי, שעשיתי לכם את הבוקר, איזה כיף, איזה כיף. אז אנחנו תכף נבדוק בקלפים לאן אנחנו בעצם הולכים, אבל תבינו שזה אנרגיה של ויכוחים, חוסר הסכמות, כל מה שקשור להסכמים, כל מה שקשור לחוזים, הכל מתפרק. גם דיברנו בעבר ואמרנו שכל הסכם שלא יהיה עם אותם בני בליעל, ששום דבר לא יחזיק מעמד, כי זה אנשים שמקדשים את המוות והם לא מקדשים את החיים. בוקר טוב, צהריים טובים רחלי אהובה. והם מקדשים בעצם הם מקדשים את המוות ולא את החיים. אז הם אומרים, תמות נפשי עם פלישתים. תבינו, איראן לא תוותר כל כך בקלות. אנחנו עוד נחטוף מאיראן, בארצות הברית עוד תחטוף מאיראן. זה לא פשוט, איראן לא תוותר בכזאת קלות. אבל יש לנו כוחות ויש לנו את הכיפת ברזל הכי יקרה, הכי יקרה וטובה, הכי חזקה בעולם, שזה בורא עולם. בוקר טוב מיכל, מייקי אהובה, בוקר אור, אוהבת אותך המונים. עכשיו תראו, בוקר טוב איילה אהובה.
אם חשבנו שזה נגמר בקטע הזה, אז כמו שדיברנו, בוקר טוב לילוש, אז כמו שדיברנו, יהיו הפסקות, יהיו מלחמות, יהיו הפסקות, יהיו מלחמות, עד בעצם תחילת 2027, שבעצם ישראל שם, ינואר, פברואר, מרץ, ישראל בעצם שם מחסלת בעצם את איראן. בוקר טוב נורית. מחסלת את איראן לגמרי. אז בוקר טוב קטיילה. לכן זה תהליכים וזה לוקח זמן. לא צריך להיבהל ששומעים ברשתות, עכשיו טראמפ רוצה 10 ימים, הם הציעו הפסקת אש של 10 ימים, הפסיקו פה, הפסיקו שם. שום דבר מזה לא יסתדר, כי אתם רואים גם שהיו חתומים, וכולם אמרו שזה חתימה דיגיטלית, וכבר יצא הסכם, וטראמפ דיבר, וזה דיבר. תודה רבה, סלי אהובה, תודה רבה. וזה דיבר, וראיתם שזה בעצם לא מחזיק אפילו מים. אז לכן אני אומרת, אנחנו צריכים להיות רק מודעים לדבר הזה. עכשיו, עוד פעם אני חוזרת ואומרת, לא עכשיו לרוץ לרמי לוי ולקנות קונטיינרים מרמי לוי. לא יחסר במדינה הזאת כלום. המדינה הזאת לעולם לא תדע רעב, ולעולם לא יחסר במים. אז לצאת מהדבר הזה, מה שיש לנו לעשות בתקופה הזאת, מה שהמסוגלות שלנו לעשות בתקופה הזאת, זה רק חסדים. תאמינו לי, רק חסדים. לעשות מעשים טובים. בוקר טוב גלי אהובה. אני מקווה שאת בטוב גליה ויצאת מהכאבים האלה. אוהבת אותך ושולחת לך אנרגיה, וואו. תבינו, מה שנשאר לנו בעצם לעשות זה רק מעשים טובים. אני מסבירה ואומרת, כל אחד במסגרת הביתית שלו, לא צריך עכשיו לצאת מגדרנו לאיזשהו משהו מטורף. לתת התור בסופר, להגיד בוקר טוב למישהו. בוקר טוב אסתריקה אהובה שלי, בוקר אור, בוקר טוב אהובה יקרה, איזה כיף שאת פה וחדווה לאהובה, איזה כיף שאתם פה והצטרפתם. זה מה שנשאר לנו לעשות. במסגרת המעשים שלנו זה לעשות חסדים, מעשים טובים. לעזור, לתרום, לתת, תראו. תבינו איך הדברים עובדים. למה אנחנו אומרים שיש אנשים מתעוררים ויש אנשים שלא ערים? יש אנשים שערים והתעוררו נכון, אהבת חינם, זה באמת בחינם, נכון מייקי? כי כשאנחנו נותנים, אז זה מוציא אותנו מאזור הנוחות שלנו. כל אחד אוהב להיות באזור הנוחות שלו, לא רוצה שיזיזו אותו יותר מדי, לא רוצה שיהיו לו שינויים יותר מדי וכאלה, אבל הנתינה, לשם נתינה, היא מוציאה אותנו מאזור הנוחות, כי אנחנו מראש מוציאים, בוקר טוב, טליה ורות, בוקר אור, ברוכות הבאות לשידור, ואילנה, בוקר טוב. אנחנו מראש מוציאים את הנושא הזה של, מה יצא לי מזה? מה יצא לי מזה? מה יצא לי מזה? בוקר טוב, רינת וליאורה, בוקר אור, והדס, בוקר טוב. או מלבורן, אוסטרליה, בוקר טוב מישראל. אז זה מוציא אותנו מאזור הנוחות, ואנחנו כבר בשלב שלא מסתכלים יותר, בוקר טוב ציפילה, לא מסתכלים יותר על הקטע, מה יצא לי מזה? אם אני אתן, מה יצא לי מזה? מה יוצא לי מזה? אוקיי, אני הולכת לחבר, אני אומרת לו משהו, אני אעזור לך, אבל מה יצא לי מזה? כל הדבר הזה של מה שיצא לנו מזה, ולהעמיד אותנו במקום ראשון, זה נעלם בתקופה הזאת. זה ההבדל בין אנשים ערים לאנשים שהם לא ערים. כי מי שער מבין שהוא נותן לשם נתינה, לשם עצם הנתינה. תכף אני אדבר על הטיסות. בחבילות. זה טוב, חבילות. לכן אנחנו צריכים להיות עסוקים כרגע במה שנקרא באהבה, או לתת, בוקר טוב סמדר, ולתת מתוך מקום של עצם הנתינה. עצם הנתינה, בוקר טוב גבריאלה, בוקר אור. עצם הנתינה עצמה, להרים טלפון לחברה שזקוקה לעזרה, להרים טלפון להורה, לא לשכוח את ההורים, לעזור, להרים טלפון לאחות. אני לא אומרת, צריך ללכת עדיין במסגרות הצדק, אבל אם אפשר לפתור בעיות, תפתרו אותם, זאת התקופה. תפתרו את הפלונטרים. צריך בתקופה הזאת להיפרד מכעס
ומאזור הנוחות של מה יוצא לי מזה. כי אזור הנוחות הופך אותנו לנכים בסוף. אז לכן התקופה הזאת, ואתם תראו שהמלחמות ילכו והתגברו, אנחנו רק התחלנו. עכשיו נתנו לנו ממתק של הקיץ קצת. רק ממתק של הקיץ. אבל עוד שנייה זה נגמר. ואז תתחיל להיות שרשרת. תראו, לגבי המלחמה באיראן, ככל שעוברים הימים, ככל שעוברים הימים, תודה הדס, ככל שעוברים הימים, הלחץ והחיכוך גדול יותר. ארצות הברית תהיה בוקר טוב רגינה. הלחץ יהיה גדול יותר. אני בסדר, ברוך השם, אני פה בשידור, שרון אהובה, אז אני פה. החיכוכים הלכו והתגברו. עוד 3 ימים אנחנו נרגיש ממש מתח. איזה יום אנחנו היום? רביעי, חמישי, שישי, שבת, משהו לקראת סוף שבוע. בוקר טוב דבורלה. לקראת סוף שבוע אנחנו נתחיל להרגיש. עכשיו תראו, הימים היותר מסוכנים זה באזור תחילת אוגוסט. תחילת אוגוסט, זה יכול להיות הראשון, שני, שלישי, רביעי, תחילת אוגוסט. אבל באמת זה לא משנה יום לפה, יום לפה. אנחנו בתקופה הזאת שגם ארצות הברית וגם ישראל לא יוכלו להימנע ממלחמה כוללת. ארצות הברית וישראל, בוקר טוב רבקה, לארצות הברית וישראל כבר תיאמו, כבר יש תוכנית מגירה, כבר יש את כל הדברים האלה. זה רק עניין של עוד איזה דבר קטן בחוץ. עכשיו תראו, עד עכשיו ישראל הייתה מחוץ למשחק, וזה לא סתם שישראל הייתה מחוץ למשחק. ארצות הברית וישראל כבר מתכננים איזושהי תוכנית, שהיא תוכנית פעולה די רצינית וחזקה, אבל טראמפ מבין שברגע שהוא עושה את הפעולה הזאת הולכים למלחמה כוללת. ישראל, ברשות ביבי, מוכנים ללכת למלחמה כוללת, כי זה היה הקטע שבו נותנים לאיראן מכה חזקה. המלחמה הגדולה עם איראן לא קורית עכשיו, היא קורית תחילת 2027, ינואר, פברואר, מרץ. בוקר טוב רוני חייתי, בוקר אור, יפהפייה שלי. בעצם ינואר, פברואר, מרץ 2027, שם תהיה המכה הניצחת של איראן, ושם ישראל תגמור את איראן לגמרי, פיניטו לקומדיה, לגמרי. אבל עכשיו זה איזשהו סבב שגם ארצות הברית וגם ישראל ייכנסו לתוך הדבר הזה, כי אין מנוס, וזה לא משנה חוזים, הפסקת אש וכדומה, זה לא מחזיק. בוקר טוב אורן, בוקר טוב. זה פה, זה כרגע נמצא פה. למה? כי יודעים שאם יעברו את הקו, זאת אומרת, זה אומר שזה יהיה משהו כוללני. עכשיו, מה זה משהו כוללני? זה יהיה כניסה קרקעית. אגב, כניסה קרקעית היא לא תהיה רק של ארצות הברית, תהיה גם כניסה קרקעית של ישראל. עכשיו, תראו, כל הדברים האלה ישנו את פני חוקי המשחק, את המזרח התיכון אם אתם רוצים, את כל הדברים האלה. עכשיו, תראו, הרבה מדינות יהיו לטובתנו כרגע, והדגש הוא על כרגע, בעדנו, כי אנחנו נותנות סיוע. בחריין, כווית, האמירויות, מי עוד? ירדן, אנחנו עוזרים לירדן. בוקר טוב בטילה. אבל, תבינו, ככל שישראל תהיה חזקה, וככל שישראל תנצח, וישראל תנצח, כל החזית הזאת של הערבים, כולל טורקיה, יימח שמם וזכרם, בוקר טוב רחל, ינסו לעלות על ישראל או ינסו להתמודד מול ישראל, כי זה לא יכול להיות שישראל תהיה מעצמה כזו גדולה, שיש בה סבח אל חיר מעלילה, סבח אל נור, שישראל תהיה מעצמה כזו גדולה. צריך להוריד כאילו לישראל את האף, צריך להוריד לה כאילו את הכוחות. ואם אנחנו הורדנו את איראן והשמדנו את איראן, פתאום ישראל הופכת להיות אחת המעצמות הגדולות ביותר. בוקר טוב ג'נילה. המעצמות הגדולות ביותר, וזה לא יכול להסתדר להם. הם רק רוצים, הם רק יתאחדו, הם רק יעשו, עד שבסוף הם יישברו ויפול להם האף, והם יבינו שעם ישראל
זה עם שאי אפשר להשמיד אותו, אי אפשר להרוג אותו, וניסו אלפים של שנים להרוג את המדינה, לא הצליח להם. הנה זה. הכל אשליה. שבעיקר הם רוצים את ירושלים. אוקיי? עכשיו. כל השנאה הזאת בעולם זה משהו שמלהיטים אותו ומדברים עליו ומשלמים כסף בשביל זה. בוקר טוב, פרח אהובת ליבי ירוחי. אבל זה ישתנה, זה בסוף ישתנה. עכשיו, תודה רבה פרח אהובתי, תודה רבה חייתי שלי. עכשיו תראו, ההבדל בינינו לבין ארצות הברית, אוקיי? ההבדל בינינו לבין ארצות הברית, שישראל הולכת למקום בטוח, זאת אומרת, הבלתי יאמן יאמנו והבלתי אפשרי אפשרי הוא. אוקיי? ישראל, בדרך הפעולה שלה, של מה שהיא עושה, מול איראן, מול ירדן, מול חיזבאללה, מול חמאס, יביא אותנו עם סבלנות, יביא אותנו למקום שהבלתי אפשרי אפשרי הוא, הבלתי יאמן יאמנו. זאת אומרת, כל אומות העולם ידעו את גדולתה של ישראל, ואנחנו כבר גדולים, והשתחוו ככה לפני מדינת ישראל. אנחנו נהיה אחת המעצמות הגדולות ביותר בעולם, שיתנו כבוד למדינה הזאת, כי יבינו שמשהו אחר פועל במדינה הזאת. משהו אחר מניע את המדינה הזאת, משהו אחר שוחח עליה, משהו אחר מגן עליה, ולא משנה איזה דרך הם יעשו, הם נתקלים פשוט בהתנגדות מאוד גדולה. כמובן שישראל מביאה את עצמה למקום שהיא לא מכילה יותר, בוקר טוב עדנלה, היא לא מכילה יותר, אלא מגיבה, היא לא מכילה יותר, אלא היא מגיבה ויוצרת גבולות חדשים. גבולות חדשים. תודה רבה עדנלה, תודה רבה. עכשיו, זה המצב של ארצות הברית. ארצות הברית, ככל שהיא תיכנס חזק בתוך התהליך הזה, ככל שהיא תיכנס חזק בתוך התהליך הזה של איראן, זאת אומרת, לנסות לכבוש את הורמוז, לעשות, נו ברחו לי המילים, להשתלט לא רק על הורמוז, על אילים אחרים, או כל מיני דברים כאלה שנותנים כוח, נפט וכדומה, היא תשלם מחיר מאוד כבד, ארצות הברית. אוקיי? תכף אני אדבר על אוגוסט. מחיר מאוד כבד. השדים הפנימיים שלה, זאת אומרת, יש בלגן מבית. זה יכול להיות מלחמת אחים, זה יכול להיות בעיות כלכליות שיהיו שם, ויהיו בעיות כלכליות, בוקר טוב פרידה, יהיו בעיות כלכליות בארצות הברית, מניות טיפלו, בנקים לא ידעו כל כך מה לעשות, יום מקסים ג'נילה, לא ידעו כל כך מה לעשות, זאת אומרת, ארצות הברית נכנסת למצוקה, ישראל עולה ועולה ועולה, וארצות הברית, בוקר טוב יפיתוש, וארצות הברית נופלת. עכשיו, כמו שאני כבר אמרתי לכם בלא מעט שידורים, ישראל תצטרך לעזור לארצות הברית, וישראל תעזור לארצות הברית. ארצות הברית תבקש עזרה מישראל, גם מודיעינית, גם צבאית. והאמת, לתת להם איזה שהם טכניקות, או לתת להם איזה, בוקר טוב רגינה, לתת להם טכניקות, או עזרה במשהו. בוקר טוב ענתי אהובה, בוקר טוב סמואל, בוקר טוב, ורותי בוקר אור, ברוכים הבאים לשידור. אני לא רואה, המשטר ייפול באיראן, ברור. אני לא רואה שטראמפ מסיים מאיזושהי סיבה, אני לא רואה שהוא מסיים את הקדנציה שלו. אני לא רואה שזה קורה. עכשיו, יכול להיות שיורידו אותו, יכול להיות בוקר טוב מירילה. ומרים אהובה בוקר אור. כן, לילה רועש בצפון בהחלט. יכול להיות שיורידו אותו, כי אני לא רואה שהוא מסיים את הקדנציה שלו. עכשיו תראו. מדני, שמדני, ממדני, בוקר טוב אדל, ממדני, כל אלה שחושבים שהשם מזורחת להם מהתחת, לא יסיימו את הקדנציות שלהם, ייפלו. הם קוראים לעצמם קבר, אוקיי? כמה שהם חושבים שהם חזקים באמרות שלהם, בוקר טוב אתילה, על היהודים ועל הזה ועל הזה, בוקר טוב שושנה.
הם נופלים, על האף הם נופלים, גומרים אותם. עכשיו, אני הסברתי לכם, בוקר טוב מרלן, אני הסברתי לכם בשידורים הקודמים, עוד בזמן הקורונה. יבוא יום ואירופה תעלה באש. למה היא תעלה באש? כי כל המקקים האלה המוסלמים, כל המקקים מקבלים אות, מקבלים סימן, לצאת החוצה ולהשתלט על כולם. מה חשבתם, שישתלטו רק על היהודים? לא, גם על הנוצרים. מי שלא מתאסלם ומי שלא בעד הקוראן, מתחילים להרוג, לשרוף, לאנוס וכדומה. הם יהיו פראיים, הם יהיו הזויים, הם יהיו רעים ואכזריים. אבל זה מה שאירופה הביאה על עצמה. אירופה תחטוף גם מרוסיה, אוקיי, זה לא נגמר. אירופה תחטוף גם מרוסיה, ואירופה תחטוף גם מאיראן. עכשיו, ככל שאיראן ילך ויגמר לה האוויר, היא תשתמש בנשק לא קונבנציונלי. תשתמש, בוקר טוב טלילה, תשתמש, גם אני שמחה שאת פה, תשתמש בנשק לא קונבנציונלי. אני לא יודעת, אני לא רואה חיידקים, אבל אני רואה, יכול להיות משהו כימי, או אני לא יודעת אם זה אטום, אני לא יכולה להגיד שזה אטום, זה לא אטום. זה משהו שיש לו ערס די גדול, אבל לא משהו אטום, לא שהמקום יהיה חרוך ואפשר יהיה לגדל בו משהו לעולם. לא, זה לא, יהיו איומים באטום, בעיקר יהיו איומים באטום, בעיקר שצפון קוריאה תנסה לתת גב לאיראן ולאיים בטילים של טילים עם אטום. העולם בהחלט זקוק לריפוי וזה יגיע, אבל זה לא יעבוד להם. הם ינסו לזרוק אטום, ייפול להם על הראש שלהם. אני לא רואה את ישראל. הנה תמר, הנה אני פה אהובה, הנה אני פה. וגילה לבוקר טוב, איזה כיף. אז זה ייפול להם על הראש שלהם. אני לא רואה אטום שנזרק על מדינת ישראל, אני לא רואה. ואם ובמידה ויהיה אטום שזרקו במדינת ישראל, ישראל תטפל בזה מחוץ לגבולות המדינה, זה לא יקרה בתוך גבולות המדינה. אני לא רואה בישראל שנופל אטום. בוקר טוב אריאלה, ביולוגיה אני לא רואה, להפך, כימי אני רואה, לא ביולוגיה, אני לא רואה מיקרובים, כל מיני כאלה, אני רואה כימי. עכשיו תבינו, ככל שהמלחמה עם ארצות הברית ואיראן תלך ותגדל ותלך ותהיה קשה, כי זה לא משהו שיגמר ביום אחד. ישראל תעשה איזשהו משהו, אמן ואמן יפית, ישראל תעשה איזשהו משהו שזה רק יהיה איזה סבב, זה לא יהיה להרבה זמן, אבל עדיין זה לא נגמר, וככל שהם יהיו עם הגב לקיר, הם יהיו יותר חזקים, יותר רעים ויותר אכזריים, ויפגעו ביותר מקומות, כולל אירופה, אוקיי? בוודאי שיש לנו את נשק יום הדין, יש לנו את בורא עולם ויש לנו את נשק יום הדין. עכשיו תראו, איך אירופה תחטוף, אמרתי לא נשק ביולוגי, אמרתי כימי, לא ביולוגי. איך אירופה תחטוף? אני מחכה ליום הזה שהלפידים יבערו באירופה. עכשיו כבר רואים בריטניה, כבר רואים הולנד, כבר רואים גרמניה, כבר צרפת בכלל מוסלמית כבר לגמרי, ואתם תראו שכל הנוחות הזאת, בוקר טוב יפלה, שכל הנוחות הזאת של האירופאים עם הגינונים שלהם, ובשקט ומאוהבי שלום, ושוחרי שלום, ושוחרי... אתם יודעים מה? כל זה ייגמר להם, אזור הנוחות נגמר להם. באירופה מישהו מושך את השטיח, טרח! והם כולם מתחילים להתבלבל. ברית נאטו, ברית שמאטו, כל הדברים האלה, הכל מתחיל להתבלבל. הגבולות שאנחנו מכירים באירופה, בעתיד הרחוק, הגבולות, נכון? כל שונאי ישראל יחטפו, כל שונאי ישראל. מזל, אהובה, בוקר טוב, יקרה שלי, בוקר אור, תודה לך, תודה עלייך. עכשיו תראו, ככל שהם, לאה בוקר טוב, ככל שהם בטוחים באזור שלהם, בוקר טוב רוחמה, בתוך האזור שלהם ובתוך הדבר הזה, ככה המכות שהם יחטפו. עכשיו תראו, חודש אוגוסט, אמרתי לכם, סוף החודש הזה, תחילת אוגוסט, האמת, אני לא הייתי יוצאת לחול. לא. מה אנחנו היום? ב-21? בערך לקראת סוף שבוע, שישי שבת, זה כבר האזורים ממש נמתח.
תודה רבה רגינה, נמתח, בוקר טוב עמית, נמתח הגומי, לקראת סוף יולי, נמתח הגומי ממש בתחילת אוגוסט, ושם קורה הפיצוץ. למרות שהם אומרים 10 ימים הפסקת אש, בולשיט, זה לא יחזיק מים. אז לכן אני אומרת, תחילת אוגוסט, אני הייתי נזהרת ולא הייתי יוצאת מהארץ, הייתי שומרת על עצמי, כי השמיים ייסגרו, אני לא יודעת לכמה זמן, אוקיי? זה לא פשוט. אנחנו מתורגלים ומתורגלות, ואנחנו יודעים ויודעות שיש לנו את הממדים, את המקלטים, כל אחד מכיר את הסביבה שלו, כל אחד מכיר את המקום מגורים שלו. עכשיו תבינו, לא יהיה חסר פה מים, לא יהיה חסר פה מזון, לא מים ולא מזון. עכשיו, בנוסף למסוכסים האלה באיראן, בנוסף למסוכסים האלה באיראן, יהיו לנו עוד 2 מקומות שאנחנו נצטרך לדאוג כרגע, זה גם חיזבאללה וגם חמאס. חמאס, ההצלחות שלהם הן ממש מועטות, כי בפעם אחת ישראל תפרק אותם, ואמרתי לכם, כל עזה תהיה של ישראל, כל עזה, אני רואה חצץ לבן שטוח, לא ממשלת טכנוקרטית, ולא ממשלת שלום, ולא ממשלת יוניים מעלה של זית, שום דבר. עזה כולה תהיה שלנו, מהים עד לגבול, תהיה שלנו, כל עזה תהיה שלנו. עכשיו, אוי, אהובה שלי, זיבלה, אהובה שלי, זיבלה, אהובתי. עכשיו תראו, בעצם כמה שאיראן מנסה להפעיל את הפרוקסי שלה, בסוף איראן תהיה לבד. רמת הפיגועים ורמת המתאבדים ורמת השהידים, זה בעצם יהיה באירופה ולא בישראל. בישראל פחות, אבל באירופה, תודה אסתר, אבל באירופה וארצות הברית זה יהיה יותר, יהיו פיגועים, ינסו לעשות איזשהו מגה אירוע כדי לקבל איזושהי תעודה, כדי לקבל איזשהו פרס על בוקר טוב מרים אהובה, בוקר אור. נכון? בוקר, צהריים טובים אסתריקה. בוודאי, כל הסיפור של חיזבאללה ושל חמאס ייגמר לגמרי. פלישה מלבנון אני לא רואה, לא, פלישה מלבנון אין פלישה מלבנון. ישראל עומדת שם חזק, עכשיו למרות שמנסים, תראו, גם החיילים, הצבא הלבנוני ניסה, אוי ג'ים האהובה שלי, איזה אישה מדברת את, מהממת את. תראו, כמה שחיזבאללה ינסה, הוא לא יצליח, כי ישראל נמצאת שם ואוחזת חזק בשטח. גם צבא לבנון ניסה כאילו להתחכך עם הצבא הישראלי וקצת לבוא עם איזה שהם דחפורים וכאלה. ישראל ירתה יריות הזרה, הם ברחו. אי אפשר יהיה לעמוד מול ישראל, תבינו. יש לנו כוח מיוחד. יש לנו כוח מיוחד ששומר עלינו. יש לנו כיפת ברזל ענקית. עכשיו תראו. חמצן לנשום יש לי. הלב שלי מפמפם ודופק ועובד. גם כשאני ישנה, גם כשאני מדברת, גם כשאני עושה את כל הדברים האחרים. אז זאת אומרת שיש, תודה רבה מירב אהובה, תודה יקרה שלי. אז יש משהו מעל, יש משהו מעבר. האור הגדול, אלוהים, קוסמוס, תקראו לזה איך שאתם רוצים. יש משהו מעל מדינת ישראל, חזק. עכשיו תראו, לא כל אוגוסט תהיה מלחמה. אמרתי עוד פעם, זה יהיה משהו שהוא סבב. עכשיו כרגע אני לא רואה פלישה מירדן. יהודה ושומרון ינסו לעשות פיגועים בגלל שהם קיבלו את האור הירוק מאיראן, אבל לא כזה יצליח להם. תראו, ככל שישראל הולכת ומתעצמת ונותנת מכות קשות לאיראן, והיא תיתן מכות קשות לאיראן, תודה רבה מלכלה. מסביב, המדינות מסביב
יהיו בשוק ובהלם. איזה כוחות יש למדינת ישראל, למרות הפיגוע, למרות הטבח, למרות הכל, אנחנו מצליחים לקום ומצליחים להרים את עצמנו לתוך המקומות של לנסות לפחות לחבר את עצמנו לעצמנו, ושלא יהיו מלחמת אחים בתוך המדינה הזאת, כי מלחמת אחים בתוך המדינה הזאת תגמור אותנו לגמרי. לגמרי תגמור אותנו. יזהו את החולשה הזאת ויקראו אותנו. החוזקות שלנו זה בחסדים שאנחנו עושים. צהריים טובים רבקלה. זה בוקר טוב עירה. ובחוזקות שלנו, במעשים הטובים שאנחנו עושים, בחשיבה החיובית וכדומה. הסברתי עוד פעם, אסתילה, הסברתי, ומי שלא שמע את השידור יתחיל מההתחלה. ככל שאנחנו מגיעים לסוף שבוע, זה ימים מאוד מסוכנים שהחבל הגומי מתחיל להימתח, זה ימים מסוכנים, סוף שבוע נוכחי ולקראת תחילת אוגוסט, בהחלט מסוכן, בהחלט ימים של מלחמה, בהחלט ימים של כאוס, ולכן אני לא הייתי כרגע עושה את הכרטיסים או נוסעת לחול באוגוסט, לא כרגע, לא כרגע. עכשיו תראו איזה קטע, זה מה שאני רוצה להראות לכם. אין לי בעיה שאנשים נוסעים לחול, באמת שייסעו, שיבלו, שיהנו, שיעשו כל מה שהם רוצים. אבל מדינה כזאת בכאוס, יש לנו כזה בלגן, אנחנו צריכים לעשות עבודה פנימית עם עצמנו, אנחנו צריכים לעשות הרבה דברים. אנשים מדברים איתי, חול. מה יהיה בחול? אפשר לנסוע לחול? אפשר לנסוע לחול, בסדר, אנחנו מבינים שכולם רוצים חופש. זה בסדר, זה שנים קשות. אבל רבותיי, לעשות את זה בזמן שהוא הגיוני, לא בזמן שהוא לא הגיוני. מה, בכוח לנסוע ואחרי זה לפקות, תצילו אותנו, תצילו, תביאו טיסות חילוץ, תציעו. למה? יש לנו כל כך הרבה דברים לעשות לפני חול. למה? קודם כל אנחנו צריכים לרפא את עצמנו, אנחנו אפילו לא הגענו לפוסט-טראומה שעברנו, אנחנו עוד לא שם אפילו לפוסט-טראומה. תודה רבה אסנת. לפוסט-טראומה. אנחנו צריכים להירפא, בוקר טוב זהב היקרה שלי, אנחנו צריכים לרפא את הנפש שלנו, אנחנו צריכים לרפא את העם שלנו. הגדולה שלנו והחוזקות שלנו זה כשאנחנו ביחד, כשאנחנו אחד לשני, שאנחנו אחד בשביל השני, ולא לריב על חנייה, ולא לקלל על חנייה, ולא לקלל על תור בסופר, ולא להתעצבן בכביש. אז רבותיי, נכון, סעו לחולון מחופש, נכון, למה לא? יש מספיק אתרים בארץ ובחול, נכון, יקר, אפשר להגיע לכל מיני דברים כאלה. תודה רבה קלרה היקרה שלי. נכון, לקחת אחריות, יפה, אני מסכימה איתך, נכון, זה בן אדם צריך לקחת אחריות, אבל זה השיעור שלנו. לקחת אחריות, לצאת מאזור הנוחות, להפסיק לחיות באיזשהו לללן ולהתנתק מהמציאות הזאת. יש מציאות שהיא קשה, היא לא פשוטה, צריך להיערך לה, זה לא פשוט. עכשיו, מה אתם חושבים? יהיה סבב קטן של 5-6 ימים עם איראן, הם יזרקו לנו, הם שם יזרקו לנו, הם יזרקו פה, הם יזרקו שם, ונגמר הסיפור. לא, תבינו, זה אירוע מתגלגל. ככל שארצות הברית תיכנס לתוך התהליך של איראן, כולל ישראל, זה יהיה אירוע מתגלגל. פתאום טילים על אירופה, פתאום טילים מרוסיה על אירופה, טילים מאיראן על אירופה, אירופה על אירופה, מדינות שלא חשבנו יילחמו. זאת אומרת, העולם נכנס לסחרור של משהו מלחמתי. הגבולות, תודה רבה שולה, הגבולות שהכרנו באירופה הולכים להימחק. עכשיו תבינו, זה לא רק מלחמות. אמרתי לכם, מה שיופיע זה אזור האש, יסוד האש, יסוד המים, יסוד האוויר ויסוד האדמה, רעידות אדמה, הרי געש, סופות, הצפות, כל הדברים האלה ישטפו את העולם מכל כיוון. אנשים יתפסו את הראש ויגידו, וואי, זה לא אמיתי, מה קורה פה? מה קורה פה? באמת תסתכלו מסביב ותבינו מה קורה פה. עכשיו תבינו, כל אזור המלחמות, גם הדתיים הקיצוניים ילכו. אמרתי לכם, השיעור הכי חזק במדינת ישראל יהיה לעולם החרדי. דיברתי על זה כבר. אני לא חושבת שהולכים לאכול אותם על יקרה שלי. לא הולכים לאכול אותו בכלל. הולכים להתפתח ולנצח. הולכים לגדול ולצמוח. כי מבינים שיש משהו אחר, שרק האהבה מביאה אהבה, רק הביחד שלנו. הנתינה, העזרה, המחשבה החיובית, הלהוריד את רף העצבים ואת הכעס. כעס זה לא משהו שצריך להיות אצלנו כבר. אז רבותיי, יש לנו פה עבודה.
יש לנו עבודה. עכשיו, ישראל מסיימת עם המלחמות שלה לקראת לקראת תחילת 2027 עד בערך אמצע 2027, אוקיי? בוקר טוב שושילה, עד אמצע 2027. 2028 זה שנה של צמיחה, זה שנה של גדילה, זה שנה של בנייה מחודשת. מה אתם חושבים, שישראל לא תחטוף את הטילים? מה חשבתם, שהם זורקים קפצונים? מה, הם זורקים, זורקים קונפטי? מה חשבתם שיקרה? בוקר טוב אילנה. מה חשבתם שהולך לקרות? אז תצאו תודה רבה עינת, תצאו לא יודעת, לא יודעת איפה אנשים חיים. יש לנו שיקום, מבנים יהרסו, אנשים יהרגו, נצטרך לשקם עסקים, נצטרך לשקם בתים. מה חשבתם שיקרה? מה חשבתם? לקראת מה אנחנו הולכים? למה? למסיבת קונפטי עם איראן בטרילילה. מה? אסתילה, תני לנו לעבור את אוגוסט. את כבר דואגת על החגים, יא רוחי? תגידי לי, כאילו מה, אנחנו צריכים לדאוג לסוף שבוע, את כבר שוברת את הראש על החגים. חכי, לחגים נגיע, אנחנו נעשה גם שידורים בחגים לקראת החג, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר, הכל תדעי. עכשיו תראו, עוד דבר מאוד חשוב לדעת. ככל שישראל תלך ותגמור, תודה רבה, צהריים טובים מירית יקרה, ככל שישראל תלך ותגמור את המלחמות שלה, אז בעצם אומות העולם, בעצם העולם הערבי בכללותו, יהיו חלוקים בדעותיהם, כי חלק ירצו משהו. כן, אסתר, כי ארצות הברית תעזור לישראל? את מתכוונת שישראל תעזור לארצות הברית, לא ארצות הברית תעזור לישראל. מה? לא הבנתי, אז מה נעשה? מה אמר לי? ככל שישראל תתנהל בעולם ותהיה מעצמה חזקה, אז זה אומר שהעולם הערבי יחולק לשתיים, חלק שבעד ישראל ויגידו בואו, אי אפשר לנצח אותם, אי אפשר ללכת איתם ראש בראש, ובעצם חלק ירצו לכבוש את ירושלים. ירושלים היא בירת ישראל, תבינו, בישראל מה שישלוט זה רק הימין, רק ימין, ימין ישראל, רק ימין ישלוט בישראל, זה 1-2. ירושלים תהיה בירת, נכון? נכון רגינה? ירושלים תהיה בירת ישראל, היא תוכר כבירת ישראל. סוריה באיזשהו שלב תהיה שייכת למדינת ישראל, זה יהיה כתוב בחוזה, לא יודעת איפה, באום, בשמום, זה יהיה כתוב בחוזה. כאילו, כשאני אמרתי לכם שעזה תהיה שלנו, אנשים גחכו. אותו דבר אני אומרת לכם עכשיו, סוריה תהיה שייכת למדינת ישראל. זאת אומרת, גבולות המדינה נמתחים, כי צריכים להגיע לפה הרבה אנשים. זה הולכת להיות תקופה קשוחה, במיוחד בחול, השנאה, האנטישמיות תעלה, ואני כל הזמן אמרתי, מה זאת אומרת אין לנו מה לעשות? בוודאי שיש לנו מה לעשות. בוודאי שיש לנו מה לעשות. יש לנו לשפר את עצמנו, את העולם הפנימי שלנו. לשחרר כעס, לשחרר עצבים, לשחרר אי ודאות, לשחרר מסכנות וקורבנות, אלא להיות סקופים. יש לנו את נשק יום הדין הכי חזק שיש, שנקרא בורא עולם. רק תדברו איתו, תגידו את רחשי לבכם, הוא שומע. אז יאללה, נעלה עם רכבת לחלב, נכון? בטח, למה לא מעלי בוודאי, לא כרגע, בוודאי. אז תודה רבה אדל, תודה רבה. יהודית, קלרה לה. בערב תצפי בשידור, בסדר קלרה, בערב תצפי בשידור, אהובה. עכשיו תראו, אנחנו בפני תקופה לא פשוטה. אתם תבינו ותראו שהרבה מהפכים ושינויים יהיו פה, גם בממשל החדש שיעלה ויעלה ממשל חדש. ארדואן ימות לדעתי ירצחו אותו ותהיה הפיכה בטורקיה, זה גם בשנים האלה, בזמן הזה. פוטין ימות, גם תהיה הפיכה ברוסיה, תיגמר המלחמה עם אוקראינה. יש לנו הרבה עבודה לעשות בתקופה הזאת. זה לא פשוט, אנחנו לעולם חדש. אני הסברתי ואמרתי
המציאות לעולם לא תחזור להיות מה שהיא הייתה. לעולם, ever. מה שהכרנו לא יעזור. יהיה שינוי במסגרת החינוך, יהיה שינוי במסגרת המיסים, המיסים ירדו, יוקר המחיה ירד. עכשיו, כל מי שפצע, עשק, גזל, רצח, רימה את יהודים, ישלם את המחיר. הקרמה היא עכשיו. הממשל החדש, גם שיעלה, הוא לא יהיה קבוע, הוא יהיה זמני. זאת תהיה ממשלת מעבר למשהו אחר הרבה יותר גבוה והרבה יותר טוב. תבינו, ממשל ימין צריך ברכה של בורא עולם. אז לשם אנחנו הולכים. לשם, שינויים גם במסגרת הממשל. יוקר מחיה יורד. דירות נדל"ן, כמה שאנשים לא האמינו, טרח, בום, מתרסק, יורדים המחירים. סופרים שחשבו שהם גיבורים גדולים, מקבלים את השוס ואת המכה. גם בכנסת, כל מי שעשק, רצח, גנב, רימה, שדד, אמרתי לכם, חלק מהחברי כנסת יתאבדו, חלק ינסו לברוח וחלק יהיו בכלא. כי העם לעולם לא ישכח, לעולם לא ישכח. בסדר, שיביא גרעין לסעודיה. צהריים טובים, ארצ'י. העם לעולם לא ישכח את מה שקרה ב7 לאוקטובר. אז תבינו, אנחנו הולכים בפני תקופה שבה אנחנו צריכים כבר להתחיל את הריפוי שלנו. מה אני אמרתי עכשיו, רגינה, החיים שלי? אני אומרת, הנדלן יורד. מה זה נדלן? זה לא בתים חיים שלי? הסברתי את זה. הכל הולך להשתנות. לכן אנחנו בפני תקופה שיהיה משהו קטן, אבל זה יתחיל להיות אירוע מתגלגל, אחד אחרי השני, אחד אחרי השני, אחד אחרי השני. העולם יהיה כמרקחה, העולם יהיה וואו. אבל אני שמחה שהעולם יעלה באש. שיראו מה זה גדולתה של מדינת ישראל ומי שמנהל את היקום הזה. כל מדינות העולם בסופו של דבר השתחוו בפני מדינת ישראל ככה. בחיל ורעדה, בחיל ורעדה זה יקרה. אני לא מדברת עכשיו על שמאל וחרטה ברטה, עזבו אותי בכלל מזה. הממשל שיעלה הוא ממשל ימין, אבל הוא גם ממשל לא קבוע, הוא זמני, עד שיגיע משהו הקבוע. אז רבותיי, מחכה לנו תקופה, אנחנו לא הולכים לפיקניק, תצאו מהאזור הנוחות שלכם ומההכחשות האלה שאנשים חיים. יש לנו עבודה פנימית לעשות, אנחנו צריכים לרפא את העם שלנו, אנחנו צריכים לעשות חסדים, צריכים לעשות מעשים טובים, צריכים להרים ידיים לבורא ולהתפלל מהלב, מהלב להתפלל. מילים שחקוקות מהלב, בורא עולם עומד דום לדבר הזה, לא צריך לקרוא סתם לקרוא. אלא מהלב זה צריך לבוא, מהלב שלכם זה צריך לבוא. בורא עולם שומע כל תפילה והיא צריכה להיות כתובה מהלב. אני חוויתי ניסים בחיים שלי, אני יודעת מה זה ניסים. ניסים, אני נס אחד גדול, נס אחד גדול. ככה אני משתחווה בפני בורא עולם, ככה. אז תבינו, יש לנו פה עבודה, זה נשמע הזוי מה שאני אומרת, כן? אבל זה לא הזוי בכלל. עכשיו אתם תראו שככל שהעם שלנו מתקדם בתוכניות שלו, גם העם החרדי יקבל מכה קשה. לא נורא אסתר, תראי את השידור מחדש. גם העם החרדי יקבל מכה קשה, כי כל מי שגזל, עשק, רימה, פדופיליה, מעשים קשים, כל הדברים האלה ישלמו את המחיר ומחיר כבד. מה חשבתם? מה, התחבאו מאחורי כיפה וטלית וציציות? מה, שאלוהים לא יראה אותם? וואלה, ישלוף אותם ככה, ייתן להם מכות. לכן אני אומרת, תתחבקו, תתנשקו, תאהבו. אני מבקשת מכל אחד ואחד מכם לשמוע את השידור בשנית. לשמוע את השידור בשנית, כי הדברים ייכנסו יותר לקלבסה. אני מבקשת מכם כל ערב, תדליקו נר. תדברו איתו, הוא שומע, הוא מגיב. היקום והחיים נושמים, מגיבים וגם בועטים. אז רבותיי, תדברו איתו. אין מתווכים בין האדם לבורא שלו. אין מתווכים, אין דבר כזה מתווכים. הוא שומע, כי כולנו רוצים להיות במקום טוב. כולנו רוצים להגיע למקום של עדנה, של שקט, אבל יש דרך להגיע לשם. אז לכן במקום להיבהל מכל הדבר הזה, במקום להיבהל ולהיכנס להיסטריה או לחיות באיזושהי הכחשה, תתנו מעצמכם, תהיו שם. זה המקום שאנחנו יכולים להיות שם. זה הדבר היחיד שאנחנו יכולים לעשות. תפתחו את הלב, תפתחו את הידיים. תעשו מעשה אחד טוב. תרימו טלפון לחברה. תיישרו הדורים עם האחים שלכם. תסתכלו על ההורים שלכם.
זה העבודה שיש לנו. זאת העבודה האמיתית. ומי שישקיע, תאמינו לי, איזה מתנות מחכות לו בדרך. איזה מתנות מחכות לו בדרך. אז תודה ענקית לכל אחד ואחת מכם. תודה שהצטרפתם. תודה שאתם מברכים אותי. תודה שאתם שולחים לי אנרגיה. תודה שאתם מדליקים נרות עבורי ובשבילי. זאת זכות גדולה לעמוד לידכם. זכות גדולה ללוות אתכם בדרך. זכות גדולה נפלה בחלקי. ואנחנו בעזרת השם נתראה ביום רביעי הבא בשידור, בעזרת השם ב-11:30. תתחבקו, תתנשקו, תאהבו. עוד פעם אני מסבירה לכם, סוף השבוע הזה הוא שבוע לא פשוט. סוף שבוע תחילת אוגוסט. הוא שבוע לא פשוט, שבוע קשוח. הייתי נזהרת מלהזמין כרטיסים מסוף יולי עד אמצע אוגוסט לפחות, או עד סוף אוגוסט. תשמרו עליכם, תשמרו על הילדים שלכם. אני אוהבת כל אחד ואחד מכם. שולחת לכם ים אהבה. אנחנו הסמכות מסכימה, אבל יש לנו כוח בפנים. יש לנו כוח בפנים. יש לנו יכולת לשנות. יש לנו אנרגיה שמנהלת אותנו. אז תראו איזה כוח בורא עולם נתן לנו. בכל אחד יש את הניצוץ האלוקי. תראו כמה כוח בורא עולם ברא אותנו. אז אני אוהבת אתכם, ואנחנו נשתמע בשידור הבא, ביום רביעי הבא, בעזרת השם, ב-11:30 או ב-11, נראה איך אני אספיק עם התפילות, אני כבר יעלה פוסט. אוהבת אתכם עד בלי די. יום טוב.